הבן אדם הזה הודה ברצח של אבא שלו שבכלל לא קרה. קורא לוי, תפוך כבר למשפחה ואתה סוקר. יום בר אחד, תומאס פרץ ג'וניור יצר קשר למשטרה ואמר להם שאבא שלו בן ה-71 שמראה סימנים של דימנציה יצא עם הכלב המשפחתי לטיול, ואחרי כמה דקות הכלב חזר לבד. השוטרים שענו לתומאס חשדו בהתנהגות המוזרה שלו, אז הם החליטו לקחת אותו לתחנת המשטרה ולתשאל אותו. לאחר שהוא הגיע לתחנה הם האשימו אותו ברצח של אבא שלו, והחקירה המשיכה 17 שעות. ובמשך כל הזמן הזה תומאס ניסה להסביר לשוטרים שאבא שלו יכל ללכת לאחותו או לבית של חבר, אבל המשטרה לא הצליחה להשיג אותו. וכאן זה נסע עוד יותר מטורף. השוטרים אפילו אימו על תומאס שהם ירדימו לו את הכלב אם הוא לא יודע באשמה, והם אפילו הביאו את הכלב לתחנת המשטרה כדי שיוכל להגיד לו ביי אחרון ולהיפרד ממנו. ובסרטון של מצלמות האבטחה מהחקירה ששחרר העורך דין של תומאס, ניתן לראות שתומאס תולש את השיער שלו מהראש, פוצע את עצמו וקורע על עצמו את החולצה. אבל בסוף תומאס נשבר נפשית, מתחיל לבכות ומודה ברצח של אבא שלו. אבל כמה שעות לאחר מכן אחותו חיגה לתחנה ואמרה שאבא שלה בריא ושלם, והוא באמת הלך לתחנת הרכבת כדי לפגוש חבר. לאחר מכן שלחו את תומאס לבית חולים פסיכיאטרי ששם הוא בילה את ה-72 שעות לאחר מכן כדי להשתקם. לאחר מכן תומאס ומשפחתו תבעו את המשטרה, ובמאבק משפטי ארוך שערך שנה בסוף תומאס זכה ב-900,000 דולר. ולאחר שהתיק נסגר, השופט תיאר את החקירה כעינוי פסיכולוגי מתמשך. המקרה הזה מזכיר לי מקרה מאוד דומה שחווינו כאן בארץ. אבל מה אתם חושבים? תגיבו כאן למטה. אל תשכחו לעקוב כאן, תצטרפו למשפחה, זה השם שלי בכל הפלטפורמות, ואנחנו נתראה בסרטון הבא.